מי הולך שם ברחוב? זה אדון שום כלום הטוב, כדרכו יצא היום, בדרכו לשום מקום. הוא נכנס אל המשרד לפגישה עם אף אחד, טוב מוקדם מאוחר לדבר על שום דבר. הוא הולך לו כמו תמיד עם הגב אל העתיד, מדקת בחשיבות פירורים של זמן אבוד. בדירה החלומית עם הגברת שום כלומית, בלילות ובימים החיים מטמטמים. הוא זוקף בגאווה ראש נקי ממחשבה, הידיים בכיסים הן ריקות ממעשים, ויודעים כולם בעיר מר שום כלום הוא איש עשיר. הוא מחביא אוצר בלום, כן, כי יש לו שפע של אוכלום. יש לו שפע, יש לו כלום, מלקט הוא פירורים של זמן אבוד. יש לו שפע, יש לו, יש לו כלום, מלקט הוא פירורים של זמן אבוד. מן הכלום הוא חי כמו כלום, ואינו חסר מאום, לא רוצה ולא שואף, אז למה לא להתעייף? טוב לו ככה ונעים בחייו הרגועים. אם ימות אדון שום כלום, זה יהיה משעמום. ויודעים כולם בעיר מר שום כלום הוא איש עשיר. הוא מביא אוצר בלום, כן, כי יש לו שפע של אוכלום. הוא הולך לו כמו תמיד עם הגב אל העתיד, מלקט בחשיבות פירורים של זמן אבוד. יש לו שפע, יש לו כלום, מלקט הוא פירורים של זמן אבוד. יש לו, יש לו שפע.